תפתחו עיניים, להיות מוכנים לפריקה. הבית מימינה. משטרה לפתוח. בוקר טוב. משטרה, מ-702 שלנו ביד, תחילת חיפוש. אנחנו עושים חיפוש על הבית, יש פה צו חיפוש. הלילה לאחר חקירה סמויה, יצאו שוטרי יחידת האכיפה הכלכלית מחוז חוף של להב 433, יחד עם שוטרים ממחוז חוף ומרחב כרמל, לחקירה גלויה, במסגרתה נעצרו מספר חשודים ועוכבו לחקירה חשודים נוספים. החשוד המרכזי, מחולל פשיעה מרכזי בגזרה, חשוד במתן הלוואות בריבית ובעבירות נוספות, ובין השאר איומים, סחיטה באיומים, הלוואות בריבית, הלבנת הון ועבירות על מס הכנסה. החשודים יועברו בהמשך לחקירה במשרדי היחידה החוקרת, ואז יוחלט על המשך הארכת מעצרם בבית המשפט.